היא משהו יוצא מן הכלל, מכיוון שהתפוקה שלהם, מה שהם מצליחים להפיק, וזה אני חושב זה נובע בדיוק מהמקום, שכשהם למדו בישיבה, סיגלו את עצמם ללימוד כל היום לשבת, לשקוד, להבין דבר מתוך דבר וכו', זה בא לידי ביטוי גם כן בצבא. אני כאן עם הרב אופיר טובול. ערב טוב, אופיר טובול, 24 שנים בתפקיד רב צבאי במגוון יחידות בצבא. התפקיד האחרון והמשמעותי, הרב של חיל הים הישראלי. הצלחה של חיל הים, חלק ממנה זה העובדה שכל הפעילות שלו היא פעילות סמויה, היא פעילות שאינה גלויה לעין, זה בכוונה תחילה, והם עושים דברים טובים וחשובים למען עם ישראל. זה מאוד מאוד מעניין, להיות רב בצבא. תגיד לי, מה זאת אומרת לשרת כרב? הצבא זה כמו קומיוניטי, זה כמו קהילה אחת גדולה, שבעצם כלל עם ישראל נמצאים שם. חילונים, מסורתיים, כיפות צרובות, חרדים, לא יהודים, שזה גם כן, כרבנות צבאית אנחנו יכולים לתת להם מענה דם, אבל המוטו מבחינתנו, מבחינתי כרב צבאי, אני הרב של כולם. בחיל הים יש מסלול מיועד ספציפי לחיילים חרדים, זה כבר מסלול שקורה 8 או 9 שנים בחיל הים, שבעצם מאפשר לחיילים חרדים, על מנת שיוכלו לשמור על אורח החיים החרדי שלהם, תנאים שהם בעצם מאפשרים להם, אם זה תפילות במניין, אם אנחנו מדברים על לימוד תורה, אם אנחנו מדברים על רמת כשרות מהדרין של המזון, אם אנחנו מדברים על הפרדה מגדרית, כן, זה מחויב על פי פקודות תפקידים מיועדים לחרדים, בתפקידים טכנולוגיים, תפקידי מודיעין, והם יושבים בעצם בתוך משרדים, בתוך חמ"לים או קומפיוטר, ואז דואגים שבאותו משרד בסביבה אין בנות, משרתים רק חיילים בעצם, בנים. מאוד מעניין, הם מוצלחים? מאוד. המפקדים כל היום, המפקדים שהם דווקא אנשים חילוניים, הם רואים הצלחה ענקית, הצלחה אדירה, מכיוון שיכולת השקידה והלמידה שלהם, גם של תחומים אחרים שאינם גמרא או מקצועות קודש, היכולת שלהם לשבת, להתמיד בלמידה, לקלוט את הדברים ולבצע אותם,